יופי. אסתר, את הרכזת חוסן של שדות נגב. אני מנהלת קלינית של חוסן שדות נגב, כן. לפני איזה שנתיים עשינו הדרכה, הכשרה, יום עיון, כינו לב, ולצערי לא מספיק השתמשתי. עכשיו זה הזמן להשתמש. דווקא תוצאות טובות, ברוך השם. ומה זה עושה? למה זה אמור לעזור? זה מחזיר לי את השליטה על הנשימות שלי, על הגוף שלי, על הנפש שלי. רגוע. אז צריך להגיע לכל הנפגעי טראומה. כן, לא שכולם עברו טראומה, אני כל הזמן אומרת את זה, שיהיה ברור. לא כולם עברו את החוויה כטראומטי, אבל גם לא צריך לעבור איזה טראומטי. חרדה זה מספיק, שהנשימות שלנו לא מסונכרנים, ואז אנחנו זקוקים לפעמים לעזרה, וזה מה שאנחנו מלמדים בחוסן. ללמוד להחזיר את השליטה לנשימות, ואפשר לעשות את זה. יש מלא תרגילים, וזה מאוד מאוד עוזר עם התרגיל. זה גם ויזואלי, וזה גם שומעים, אז אני ממליצה. תודה רבה.